שלום לכולם, אני איתם, היום אני אבנה ממש בקרייטים, כאילו, התחיל לעשות סדרה שאנחנו בונים מין עולם, מין ארץ כזאת, עיר, שכונה, רחוב, סתם לא. נבנה פה משהו. טוב, אז עשיתי את העולם ככה, יש את הדירט, וקצת גם, הולך גרבל, קצת קריאה על דירט, והכל מסתום וזה בגובה של 230. כן, אז אני אתחיל לבנות פה עוד משהו. בוא נתחיל בזה שאיפה שאני רוצה להתחיל לבנות אני אחליף את זה. היום אין לי להגיד, כיף. לגיני. כמו שאתם רואים, יש כמו שרואים, יש כל מיני חלק במשחק. אני עשיתי לך. כך שתשאר שסתורים לי, אז אני רוצה בלי כל כאילו לא את כל הוא בגדול בכתבה. אז אני מגיעים. שיש בעשה לו. אז גם יהיה קצת כיף כזה. טוב, אז שום דבר. שלכם. מסורות. אני אשאר בית ספר, כן. יש כאלה גם, לא יודע, או בגלל בכלל, או בכלל לא, או בגלל כיף בצורה, לא יודע, מישהו. אבל אני אתחיל לבנות אחרי שאני אגמור בו עם מובית, נראה לי, יש לי די מקום, עשיתי פה. גם נגמר כבר שאז הכל זה נכון. טוב, בסדר, אני אתחיל לבנות פה. מה נתחיל לבנות? אני אתחיל לבנות פה את ה... נראה לי אתחיל עם הכביש, אם את צבעת את הכביש, כזה כזה. איזה צבע הכביש שהגעת לי לזכר? אדום, או לא אדום. לא יודע, אני אראה שוכרים. טוב, יש לי כבר רעיון. נתחיל פה. אעסק מדרכה, המדרכה תהיה מכזה, כאילו חצי כזה. לא, נראה לי מפדים ככה. כן, כן. זה תקום. 3. זה ככה בדרך כלל. כי ככה זה מאוד. טוב, אז אני אחזור לכם שאני אסיים בו. ביי. טוב, אני די סיימתי. נראה לך אם אני תרצה. טוב, ככה זה יצא. אני שואל יותר. סתם, קצת נוחה. כדי להצף. אז בואו נגדיל הכל בשוק. נוסיף.
להוסיף פה את הסלמה. קרה לי בערך איזה סוס בלעשות את זה. אולי קצת נגדיל את זה, לא? יאללה, אז בואו נגדיל את זה. כן, כן, זה קטן מאוד. אני אומר, אלה ככה. תקשיבו מה נעשה. אולי נגדיל קודם את זה ואז. אולי גם נגדיל קצת המדרכה לשם, כאילו נעשה 5, אולי. כן, כן. כן, אני אעשה עכשיו הרבה גדילים. גדילות. אז אני אחזור עליכם, כן, יותר גם שימו לבנים. אבל לא שנייה, קורה שנייה. טוב, כמו אני לא יכול לתנגל ככה, אני אזכיר. טוב, זה בעיה, אני כבר חוזר. טוב, ככה יצא. זה ג'ף. גדלתי את זה שם, והגדלתי את זה ל5. לא, נראה לי נגדיל את זה ג'ף. כן, זה קטן. לא, עוד 2 שורות. לא, עוד 3. פשוט אי אפשר, זה נראה. טוב, זה בטח יקח לי מנה שעה. אז ברור, אני צריך לחזור לכם. כי אני כל כך מה לעשות. תראו מה שהיה שנמצא. טוב, ככה זה יצא באמת, יצא יפה מאוד. אהבתי את זה. טוב, עכשיו בואו נתחיל לבנות. תקשיבו מה אני רוצה. בואו נראה. שאם אני עושה את זה, יש לי מה. ואז אתם אומרים בעצם יהיו לא רגע, זה נעשה את זה יפה, נעשה את זה בוא נעשה את זה כזה נראה יפה, בסדר, בואו נגדיל את זה למעלה. יודעים מה נעשה גם רואים שבאמירה טוב, נשמרתי את הפרוזה צבע על האדום וירוק זה צהוב או שתאמרו זה בכלל אני לא יודע זה גם כאילו לצדדים, כאילו מי שבצד. אני הולכת במוזיקה. זה גם שם. אני יודעת את זה. נביא אחד לשם, זה פשוט צריך.
טוב, וואי, זה עבר לי. אדום. צהוב. צריך לשנות את זה. שהצהוב יהיה באמצע. זה יותר הגיוני. טוב, כנראה כאן נגמר הפרק. מה שעשינו היום זה רק את הכביש. אני מצטער מאוד, כי אני לא רוצה לנגור הרבה, יש כאלה שעה. אם הייתי רוצה שעה, זה אכפת לי שעה. פרק. שאני מקווה שאני את הדבר הזה יקבל מורים אותי. לא, אין לי. טוב, כמו יצא מאוד יפה. נראה, אני באמת עוד לא עושה. אני לא יודע, כי אם אחרי זה לא עולה, אז כאילו, אז זה הלך לי. טוב, אז נראה לי, באמת, ביי, רק אני אעשה משהו אחר, קטן, כתובתי. אז תראו מה אני עושה. ככה? לא. תמרור הזה שהוא אומר לך מסוכן, אל תעבור. מה שיש לו כזה? אם הייתי יכול הייתי עושה עצור. עצור. אני עצור. אבל ביי. עשו לייק, נפרד.